חוזרים כאן לאולפן שלנו, מצטרף אלינו שר הנגב הגליל והחוסן הלאומי, יצחק וסרלאוף, מעוצמה יהודית, שלום לך, תודה רבה שבאת. שלום, שלום, צהריים טובים. בהמשך לדברים של ליאור, מרגיש לכם שהפסדתם בנושא הוועדה לבחירת שופטים? שככל הנראה תמונה בהרכבה הנוכחי, בלי השינויים שרציתם להעביר בחקיקה? בסוגיית הרכב הוועדה למינוי שופטים וכל החידושים שבה אני לא בקיא ואני לא מבין, ואני לא מעודכן בכל הפרטים וההתפתחויות האחרונות, ו... ומעליו, ואני לא רוצה להגיב על דברים שאני לא... אז בוא נלך איתך לסוגיה שאתה אמור להיות יותר בקימה. בדיוק. המשרד לפיתוח הנגב והגליל. הייתה התחייבות בכספים הקואליציוניים להעביר לכם יותר משני מיליארד שקלים. בסופו של דבר, אני רק אגיד למאזינים שאולי, לצופים שאולי לא יודעים, אתם מקבלים 450 מיליון שקלים, זה פחות מחמישית. יותר מזה, יותר מזה. הייתה התחייבות במסגרת ההסכמים הקואליציוניים ששר האוצר סמוטריץ' לא יפגע בנו והחלוקה תהיה שוויונית. עכשיו חשוב למסגר את זה וחשוב להבין את זה, שלנו אין כספים קואליציוניים, זה לא כסף שאני לוקח אותו ומשקיע אותו איפה שבא לי, אני משקיע אותו בנגב ובגליל, בצמצום פערים חברתיים, במתן שוויון הזדמנויות, בבריאות, בתעסוקה. אז סמוטריץ' הוא נגד הנגב והגליל, או שהוא נגדכם, תראה, או גם וגם? אני אמרתי לשר סמוטריץ' בישיבת הממשלה, אתה לא פוגע בעוצמה יהודית, אתה פוגע בתושבי הנגב והגליל שזקוקים לכסף הזה. זה כסף שהולך לשם, זה כסף שהולך לתוכניות שאנחנו הולכים לקדם בתעסוקה, בהנגשת מערכת הבריאות, בהתיישבות. אתה מוחזב ממנו? כן, בוודאי. הוא לא שותפכם לדרך? רצתם ביחד באותה רשימה בבחירות? אני תמה על כך שבאמת... אנחנו רואים אצל השרה סטרוק 1.3 מיליארד שהולך לכל מיני דברים מגזרים. אגב, אני לא באתי לחלק ציונים, זה טוב, לא טוב. אנחנו נותנים ללא התחשבות בסקטור מסוים, אלא לכל אזרחי מדינת ישראל. אני מנסה להבין, הסמוטריץ' נותן לסטרוק ולא נותן לכם, כי מעניין אותו המגזר שלו. זה מה שאתה אומר? פחות, אנחנו מקבלים פי שלוש מאיתנו. וזה לא חלוקה שוויונית, זה לא מתקבל על הדת, וזה בסוף זה פוגע. לא, הטענה המרכזית של האוצר היא שהשר לביטחון פנים, איתמר בן גביר, דרש וקיבל מיליארדים על גבי מיליארדים למשטרה, והחלק שלכם בעוצמה יהודית הלך לביטחון הפנים. אולי אתה צריך לבוא בטענות ליושב ראש המפלגה שלך, שלקח הכל ולך לא השאיר שום דבר. מתן, אז בוא נגיד לך, זה כמו שאנחנו נגיד שמשרד הביטחון, כל הכספים הקואליציוניים של הליכוד נמצאים במשרד הביטחון. אבל אף אחד לא משמיע טענה כזאת, כי זה מגוחך להגיד את הדבר הזה. אנחנו, גם כחלק מההתחייבויות של ההסכמים הקואליציוניים, דיברנו להקים משמר לאומי ולתת עוד תקנים למשטרה, אם זה לא משתנה, מה תעשו כדי לשנות את הגזרה הזאת? קודם כל, אני לא מתאר לעצמי שהממשלה תתעשת, כי אף אחד לא רוצה לפגוע בתושבי הנגב והגליל, ואני מעריך שהדבר הזה ייפטר. ושוב, כל השאלה של אם לא מה תעשו, אני לא רוצה לדבר על זה כרגע. מסיבה פשוטה, שכרגע זה תיאורטי. הוא מאיים להצביע נגד התקציב. אני אומר, כרגע אני לא חושב שהדלת ננעלה. אני לא חושב שסגרו את הדלת ואמרו, לא, אנחנו עדיין מקיימים דיונים. אני מקווה שגם השר סמוטריץ' וגם כל חברי הממשלה יתעשתו, כי אנחנו לא רוצים לפגוע בתושבי הנגב. בקרן הארנונה, גם שער הנגב, גם שדות, אני מדבר על קרן הארנונה, גם שער הנגב, גם שדות נגב, גם חלק מנערים בגליל אמורות להפסיד כסף כתוצאה מקרן הארנונה. סוגיית קרן הארנונה זה לא... זה אחרי ותמ"לים שכבר לקחו להם. סוגיית קרן הארנונה, למיטב הבנתי וידיעתי, ואני שוב, אני לא ב-100% מודח בפרטים, אבל ממה שאני יודע ומה שאני הבנתי, זו החלטה מקצועית של הפקידים באוצר. זו לא החלטה פוליטית, ולכן, אם יש למישהו טענות... וההחלטה של סמוטריץ' היא פוליטית. שיפנה... ההחלטה של חלוקת הכספים הקואליציוניים... פוליטי. אני מעריך שיש בה... אם אתה אומר שהוא נותן לסטרוק ולא נותן לכם, אז מה זה אם לא פוליטי? נכון. קרן הארנונה זה מלחמת מעבדות מובהקת. אבל רגע, יש משהו שאנחנו... אומר שר בממשלה, ששר האוצר פועל ממניעים פוליטיים. אני חושב... הוא אמר יותר מזה, הוא אמר שהכסף שמיועד לשרה סטרוק זה כספים מגזריים, הוא אמר דברים חריפים על הממשלה. אתם יכולים להסתכל על הפירוט של הדברים האלה, אבל שוב, אני לא ממסגר את האירוע הזה סביב זה שמה יותר חשוב או מה לא. יכול להיות שהדברים שהם שמים שם את הכסף הוא חשוב. אני מדבר על החלוקה שהיא לא שוויונית, ואגב, השר סמוטריץ' אמר בישיבת הממשלה שכולם צריכים לגלות אחריות, וכולנו לא רוצים להגיע לפלט. ודאי שאנחנו לא רוצים להגיע לפלט, אבל אם אנחנו מדברים על אחריות, אז אולי תראה קצת דוגמה אישית ותעשה חלוקה שוויונית. אז שר יצחק וסרלאוף, שר הנגב והגליל והחוסן הלאומי, תודה. תודה שבאת לאולפן שלנו. תודה לכם. אנחנו חוזרים להתרסקות המטוס הקל לפני הצהר.